עופר, כאן, תגיע. איפה אתה? איפה אני? טוחן בבאר שבע כמו מניאק, איפה אני? תשמע אבי, מור מצא לנו בית חדש. סוף סוף פנו לי את החצר. נו בייב. חשבתי כבר לא תעזבו לעולם. רק הנה אבי, מצאנו אולם לחתונה, אתה לא מבין. כמו בטיזי נמו. כן בייב, טיזי נמו. ככה זה כשמחפשים אולם עם קייטרינג פלאו. אתה מבין? מתחתן בחורשה ואחר כך מחליף 3 חולצות בגלל החום. אני מזיע רק ביום לידיעתך. בייב, אתה מזיע 24/7. רק ביום כפרה. אמרתי לך להחליף דורדורנט. אתה רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? עופר, למה לריב? עכשיו קמתם, ראיתם איזה 8 סרטים, בואו תצרו את הגינה, אוקיי? אוקיי. להביא לכם מגרפה מותק? סליחה? מגרפה מותק, תנקו, אחר כך אביא פיתות על האש. אתה לא רציני איתי. פיתות? עופר, כפרה עליך, תירגע. מותר לה? פיתות מחלבון אלה. וואי, עשית לי התקף לב עכשיו. תגיד, מה אתה נורמלי? שאני אביא לכם פיתות פחמימה? סבבה. הנה בייב, כמו שרצית. רגע, ומה זה? הבאתי דואר, משלב. החבילה מתאילנד הגיעה? לא, מכתב מביטוח לאומי. למה הראת את זה? אבל זה דואר. פאקד אפ! אוי ואבוי, איזה פדיחה. היא לא אמורה לדעת. עופר כפרה, אני מתנצל, חשבתי מורי כבר עובדת. מה עובדת? כבר שבוע אני אומר לך שהיא מובטלת. מצטער, בתום לב, היא בסדר? את בסדר מורי? היא בסדר. את בסדר בייב? דמי אבטלה! חשבתי שאני עוד מקבלת אותם, וגם את הפיתות לא רציתי. זה כן פחמימה. לא מוותר על פחמימות, תן סיכוי. אגב, יש איזה דליפה בגג. מה קשור דליפה עכשיו? בסדר. אני הולכת, לא נשארת כאן. בייב, are you for real? אז אפשר בלי פיתות. ועוד לא טיפלנו בגינה. אתה בא או לא? לא, אני לא בא. אתה רוצה לעשות סצנה על זה עכשיו? הלכתי, ביי. מור, ערבי לי. בייב. אז אני מבין שעזרה לא תהיה פה היום. לא. מה, נעלבה ממני? עזוב, זה לא רק בגללך. בדיוק ביטלו לה באמריקן לייזר. אל תתחתן, אבי. מה, אתה פלופ? אני נשוי כבר. כן. לשים לך קצת פרגית, אחי? שים לי קצת בפיתה. Got it from my daddy. I feel nice. You look nice. 널 보자마자 나 어머나 땡잡았어. Don't think twice. 이미 게임 끝났어. You be my curry. I'll be your rice. My name is PS1. 한국말로 박재상. 너의 변한 눈동자 빠져서 헤엄치고파. 오빠 달린다. 꽉 붙잡아 언니야. 나는 아름다운 아가. C의 동반자. Hold up, wait a minute. 지금부터 선수끼리 밤이 아까워.